אנחנו מתקדמים בצעדים מהירים לקראת פתיחת השוק בישראל לכל המוצרים באירופה. מה שטוב באירופה, טוב לישראל. ההחלטה שקיבלנו עכשיו בוועדת השרים ליוקר המחיה, שעד תחילת המושב, ב-15 באוקטובר, אנחנו בעצם נביא תזכיר חוק שפותח את השוק בישראל לכל המוצרים באירופה. יהיו חריגים, אבל הכל יהיה מותר זולת החריגים, בדיוק הפוך ממה שקיים היום, הכל אסור חוץ ממה שמותר. הכל מותר חוץ ממה שעצור. זה שינוי גדול, זו מהפכה, ואני רוצה להודות לשרים שהם עובדים, וגם לצוותים שלהם, שעוזרים בשינוי המהפכני הזה.